בוא, אביאל, בוא. בעזרת השם, בשבוע הבא, מקווה שזה כבר לא יהיה שום שינוי. אז ביום שלישי, ביום הזה, בעזרת השם, אנחנו נתחיל להתאסף פה בשעה 6, אני בעזרת השם הגיע, ובמהלך השיעור, במהלך השעה הזאת, אז הרב יגיע. כמו שאנחנו צריכים, אנחנו נצטרך מתנדבים שיעזרו לשטוף פה, לנקות את הספרייה, אמנם שכבר נקי, אבל לשטוף, נצטרך. לפנות את מה שיש פה, השולחנות להוציא מפה. לא תשע. להכניס לפה את הכיסאות. הרבה כיסאות לבוא. אנשים ירצו לבוא, מה... נשים רוצות לבוא? אנשים, נשים. אנשים. לא, לא, לא. עם א' או בלי א'? א'. א'. א', כן, מה הבעיה? יהיה פה מקום, יהיה פה כל מיני כיסאות. אנחנו מוצאים את כל השולחנות כיסאות. יהיה בסדר. השולחנות של כיסאות. אז רבה, תגיד מי שרוצה, הוא בבא. אבל הקופה תגיד אנשים פה. בסדר. נצבע אותה בצבע זוהר, מאוד בכל זה עוד. עושה שלטים לקופה. לא, בכניסה, מי שבכניסה עומד... 10 שקל כניסה. זול, עושים מהרקע. עושה כרטיס בישיבה, גם מהרקע. עושה מנוי כמו... כמה אנשים, כמה רעיונות. שים את סף. יחיד לבועז. העמודים של השיעור. וזה בסדר, בעזרת השם, אני מקווה שחיזוק קידוש השם. יבנה בתפילתנו. אז אנחנו בסעיף ב'. אתה תצווה סעיף ב'. מתי אתה בא? יום ראשון. אז היום אנחנו צריכים להשלים גם את של אתמול. קרא אביאל, ב' נהיה כורך רש או שוטר קטן, השמר ממנו לא יצא ידי חובתו. יצא לחזור לקרותיי בלי ברכה. מי הוא, אם שמר החירש, יחזור לקרנה בלא ברכה. משום דאיקה לסביר הלאום, שמר מחירש יצא. ואם שמר מקטן, שהגיע לחינוך, יחזור, לקרנה בלא ברכה. דאיקה רבים, לסביר הלאום הקטן, שהגיע לחינוך, מוציא את הגדול ידי חובתו. וכן אמר אם שמר האישה, יחזור לקרנה בלא ברכה. ובעיקרון, מה שכבר ראינו ביום ראשון, שאדם צריך לשמוע, אדם צריך לשמוע קריאת מגילה מאדם שהוא בא חיובה, מאדם שהוא בן חיוב כמוהו, כמותו. אם הוא שומע מאחד שהוא פחות ממנו, בדרגה פחות ממנו, אז הוא לא יוצא ידי חובה. מה זה בדרגה פחות ממנו? הנה, למשל, אדם ששומע מקטן. פחות מדרגה חיוב, לא פחות ממני. אני אסביר. אדם ששומע מילד קטן. ילד קטן, אז הוא בדרגת חיוב פחות מאשר גדול, כי כל קריאת המגילה זה דרבנן. ילד קטן, מצוות חינוך, גם היא מדרבנן. אז הוא יש לו תרי דרבנן, ואתה אחד דרבנן. לא יכול לבוא אחד שהוא תרי דרבנן ולהוציא מישהו שהוא חייב ואחד דרבנן. לכן לכתחילה, ילד קטן לא יכול לקרוא לגדול, לא יוציא אותו ידי חובה, אלא אם כן זה מקום שאין מישהו גדול שיקרא. בדקדוקיה ובצורה טובה, אז שיקרא קטן, קטן יכול לקרוא. מקום כזה שאין מישהו שיקרא, או בדיעבד, בשעת הדחק. קטן זה לפני בר מצווה? קטן זה לפני בר מצווה. הגיע לחינוך, אבל לא בר מצווה. זאת אומרת שהוא מחויב, במצוות חינוך יש לו. אז זה בדיעבד, בשעת הדחק, שאין ברירה. ואותו הדבר, בן אדם שהוא שמע מקטן. עכשיו הוא בא לשאול אותך, שמעתי מילד קטן, יש מישהו גדול שיכול לקרוא לי את המגילה. אז שיחזור ויקרא לך את המגילה, אבל בלי ברכה. כי יכול להיות שכבר יצאת ידי חובה. על הצד שיצאת, אתה לא יכול לברך, לא תברך. מה הצד שכן יצא? בגלל שהוא דרבנן, גם דרבנן. יכול להיות, אף על פי כן, אף על פי כן. הרב פוסק ככה, מה? יש הסוברים. קטן לא חייב.
חייב, בטח. קטן חייב? מצוות חינוך, בוודאי. זה אבא חייב לקחת אותו בשביל. זה מחלוקת בראשונים, מי חייב? כל אופן. אז איך בקידוש לא מוציא את זה? זה הוא ראית. ומדאורייתא את האב לא מחייב על החינוך של הילד. אבל אם אני אתם את בניכם, זה לא מדאורייתא? לימוד תורה. קטן לא מוציא ידי חובה, אפילו אם הגיע לחינוך. משום שלא את יותר דרבנן, והוא מוציא חד דרבנן. גם לגבי נשים, אז למדנו ביום ראשון שאישה לכתחילה לא תקרא, אבל בדיעבד, כשאין ברירה, אז תוציא את זה חובה. אפילו נשים ונשים? נשים ונשים יכולה, זה כן. תוציא את זה חובה. כן. בכל אופן, הפתיחה, מה שהבן ישחי כותב בהתחלה, זה יראו איך הוא פותח. הבן ישחי פותח. אם היה קורא חרש, או שוטה, או קטן, השומע ממנו לא יצא ידי חובתו. וצריך לחזור ולקרוא בברכה. הוא אומר, צריך לחזור ולקרוא בברכה. אחר כך הוא אומר, רגע, אבל אם שמע מחרש, לחזור ויקרא בלי ברכה. כי יש אומרים ששומע מחרש יצא. ואם הוא שומע מקטן, אז גם כן יחזור ויקרא בלי ברכה. אז מה שהוא כותב, שאם הוא שומע ממנו לא יצא ידי חובתו, זה הולך רק על שוטה. אם הוא שומע, מי שוטה? שוטה שיכול לקרוא אותו במגילה? איזה הוא שוטה, המאבד מה שנותנים לו. איך אני טסתי רק כזאת? מה? סותר דבר אחר. למה סותר? מה, אתה אומר איך סותר? אבל אם היה קורא, אחרי זה שמה מבועצת. זה מחר, אחת שמה הבא. מה הבא? אני לא הבא. אני אקרא להם לא ברכה. כן. עשר אנשים שיש להם. מישהו שותה. הם רגילים. מישהו שותה. השאלה מה זה הסיבוב? אני נסביר, שנייה. מישהו שותה, שמע מאדם שהוא שותה, הוא לא שפוי בדעתו, אז לא יצא ידי חובה. ויש אדם שהוא לא שפוי בדעתו, ומלמדים אותו לקרוא. לקרוא הוא יקרא. אין לו בעיה, את הטקסט הוא יכול לקרוא, אבל שכל אין. אבל זה ברמה של... מה הגבול זה? ברמה של דקדוקים, בלי ניקוד, הוא קורא יפה והכל. זה לא היה, למדת את זה כמו שיר, מה הבעיה? לארוך אמרה. זה לא שהוא מפגר. אה? שוטה, זה יכול להסתפק עליך אחר כך. אז מה עליך ספציפית? לא, הוא בסדר. הגמרא אומרת, יוצא יחידי, הולך יחידי בלילה, לן בבית הקברות, זה נקרא שוטה, בן אדם טיפש. עכשיו, לקרוא הוא יכול לקרוא. יש אנשים כאלו, השם ישמור, שהם יצאו מדעתם, מחמת הצרות, מחמת ייסורים, יצא מדעתו. אז הוא זוכר, כן, בטח, אני הכרתי בן אדם כזה, שהיה אבא למשפחה, בן אדם נורמלי לחלוטין, הבן שלו למד עם אחי הקטן. בכיתה. בנים מוצלחים, הכל טוב. באיזשהו שלב מסוים, באיזה גיל, לא יודע מה קרה, פתאום הוא התחיל להשתגע. פתאום הוא איבד את דעתו. והוא לפני כן היה חזן, היה מחזן יפה. אני תגיד, בן אדם כזה, הוא יודע לקרוא. מה הוא קורא? מתנהג עם הוא לא, הוא מתנהג, כן, הוא יצא מדעתו. אבל לקרוא הוא יודע, אין לו בעיה. אני זוכר ש... בן אדם, היה איזה בן אדם אחד, היה מגיע אלינו, היה מגיע אלינו לישיבה, לפרת יוסף. אני זוכר שבשנה הראשונה שראיתי אותו, היה כזה ענק, איזה בן אדם גדול בלמדים שלו, גבוה, היה נראה מפחין. אבל אתה מתקרב אליו, שחייה, שחייה, היה שותה, שבטף ובטט ביחד. יש מכור לשתייה. אז אמרו לי,
הוא היה רב חובל, הוא היה אדם שהוא היה בדרגה גבוהה, ביורדי הים באוניות, משהו, היה עשרות שנים, עד שהוא התמכר לשתייה. כשהוא התמכר, עזב את המשפחה שלו, עזב האלכוהול, ויושב בכותל, שהוא גם. כל היום שותה, רק שותה. הוא לפעמים ילך, יעזור לך לצבוע בית, רק בשביל שיהיה לו כסף לשתות, אבל הוא היום הוא לא נורמלי. אז אני זוכר שפעם אחת הוא בא לישיבה, אז הוא היה בא לפעמים ככה אוסף את השאריות של האוכל, מהחדר אוכל ודברים כאלה. אז פעם אחת הוא נכנס לבית מדרש, וזה בית מדרש גדול, הוא יושב ככה בפתח, בצד, לא שמים לב. אז כמה בחורים רצו ככה לראות, לתהות על קנקנו. אז הוא רצה להראות להם שהוא גם יודע משהו, אז הוא פתח את הגמרא, זה היה גמרא מסכת בבא מציעא. אז הוא פתח את הגמרא, התחיל ללמוד איתם תוספות, מהר"ן, כנראה שכשהוא היה ילד, אז הוא למד את זה פעם, אז הוא זוכר, אז התעורר לו הזיכרון הזה. אז הוא לומד, כשאתה מדבר איתו קצת משהו, הוא מדבר לעניין, אחר כך הוא פעם מתחיל לדבר לו לעניין, הוא כבר טיפש. יש משפחה שלמה, לא שלמה, כמעט חצי מהמשפחה, הם גאונים, אבל במעשה היום-יום אתה רואה מעשה שטות, אבל הוא כאן יכול לשבת אותך לשיחה וזה, פתאום אתה תראה איזה מעשה שהוא עושה, שאתה לא מבין אותו דבר. אבל זה מגאונות, לא מאיזה. השאלה היא, כשאני אתן לו, אני יכול לסמוך עליו, אם אני רוצה לשלוח אותו לאיזה מקום ואני נותן לו משהו, הוא יודע לשמור על זה משהו, או המוח המילה, או הראש של הרעננים? ידע לסמוך, אתה יכול לסמוך עליו. רק כשאתה פתאום, כשאתה עושה. אז אתה לא יכול לסמוך עליו, אם אתה אומר שפתאום, אז גם אולי באמצע הדרך, גם ש... דברים שבן אדם נורמלי לא התנהל, אני יודע פתאום, אני יודע מה, התנהג בצורה משונה, אבל... מה שתגיד לו יעשה. לא, אין לו את הבעיה הזאת. אני רואה את התשובה. טוב, אבל סעיף ג' סעיף ג' הלכה אקטואלית ביותר. היי ג' קורא מתנמנם רואיל ולא נרדם בשנה יצא, אבל השומע אם מתנמנם לא יצא, נצא לזה בדבר זה שהוא מצוי תמיד אלו השומעים יתנמו. התחילה אם ראו את הקורא שקרא איזה פסוקים מתנמנם, מכירים אותו שיחזור ויקרא. דלא אמרינן, קרא מתנמם יצא אלא בדיעבד. איך עד יסיים קריאת המגילה כולה. יפה מאוד. אדם שקרא את המגילה כשהוא מתנמנם, בדיעבד יצא ידי חובה. אבל שמע אותה מתנמנם, לא יצא ידי חובה. שמע אומר, אני לא יודע, רגע, שמעתי את הפסוק הזה, לא שמעתי את הפסוק הזה, לא יצא ידי חובה. אתה לא יכול, בן אדם שוב כשהוא מתנמנם, נדמה לו שהוא שומע. הוא לא שומע. איך? לא, תראה, כשבן אדם קורא... אתה מרפא, רפא. אתה קורא, אתה תזכר רגע איפה הפסקתי. מקסימום אתה לא זוכר? עזוב, פסוק אחורה. זה קרה מתנמנם. אני לא חושב שזה מעשי, שאתה מרפא לפספס אפילו... מה? אני לא חושב. למה? יש לו מישהו מושך את העין שלך. זה קשה. לא יודע, זה כמעט נראה לי בלתי... לא, לא ניתנה תורה למלאכי השרת. אם אנחנו מצביעים... לא, אני אומר... אדם לא לצאת בוודאי, זה חובה, זה רק לקרוא אותו בעצמו. כמעט זה לא נראה לי שניתן לב. לשמוע את כולם להתפספס. מה הבעיה, תגיד? תבוא אצלנו, תשמע את זה. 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 תגיד, תשלים את זה ממש. מה הבעיה, לשמוע את כל זה? נו, תשלים ממש, פספסת מילה, פספסת פסוק, שני פסוקים, תקרא אותה ברחומש. זה עניין אחר. עניין, שאיפה אתה שומע. שצוי הרבה שאדם שומע ומסתכל, לפעמים הוא נעלם. אז מתנמנם. הגיע לבקר למזון. לא, הוא מטייס, בעיניים פתוחות, בעיניים פקיחה. הוא מטייס על השורה, ממשיך ומענם על השורה, אבל הוא לא פה, חשב... אצבע. אמר עם הספר, ישוב מחשבתו הרע. אבל הוא חשב על משהו אחר, פתאום אתה מגלה בפרק ב' שוואלה, כאילו... כן, אז זה מכירה שובה, אבל בגיעת אני תקדם... לא, אבל אם אתה קורא למכתב... בלי לשמיע על זה. אתה לא צריך לשמוע. כן, כמו שבן אדם עולה ספר תורה ויש את הבעל קורא, והוא צריך לקרוא עם השפתיים. אה, בסדר, אתה שומע ממנו. אבל לא קורא מאינו. שומע, הוא לא מקלף, אני שומע. לא, כל הבעיה שאני לא יכול לקרוא בגלל שאני לא שומע. אבל כאן אני שומע. העניין הוא אבל ששומע הוא כעונה. אז
אם אני מדבר, אני לא יכול. אם אתה מדבר, אתה קורא מפה, אתה לא שומע ממנו. כאילו אתה מבטל. בגיל הקשירה אפשר לעשות את זה. כן. אם אני, אם לא קפתי, אם לא קפתי, לא משנה, לא, אבל שמרת את כל המגילה מההתחלה עד הסוף, אז לא צריך לחזור. אין עניין להסתכל דווקא בתוך המגילה, מה שמסתכלים בתוך המגילה, זה בשביל שאתה תהיה בטוח שבאמת אתה פה ולא בעולם העליון. אין טיפה חלם. אה? נו זה מה שהוא שאל. רגע, ואדם שקורא... צריך להשתדל לעשות את כל השאלות חלום לפני קריאת המגילה. קרא ויקדם לב. קרא אותה ויקדם לב. לאיפה שבטוח לא שהוא קרא. פסוק שאתה לא מסופק בו, תחזור למקום שבדי קרא אותך. זה מספיק שזה מקום שזה פתוח בו. למשל, מגולגל לי העמוד הזה, אני יודע שזה לא התגלגל, אני התעוררתי כשזה תפוס. איך אני יודע? אז תלוי בסוג של התרדמה של הבן אדם, עד כמה היה עייף. אם הבן אדם הוא התנמנם בצורה כזאת שהמגילה תשמט לו, הוא יתעורר. אם הוא מתחיל לקרוא בלילה, הוא מתנמנם בבוקר. זה כמו תקע מקצת התקיעה לפני עלות השחר, אחד אחרי עלות השחר. אפרופו אחד, זמן חימונית. מהעבודה. לקחתי חזרה הביתה. הייתי איזה 48 שעות בעבודה. הנהג מולי ככה, אני הולכה לנסוע מהמילים בתל אביב, נוסע כמה שניות ואני מרגיש, בנמלום שלי כבר אני מרגיש שהוא מתנדב. תוררתי, אמרתי לו, אתה לא נוסע בסדר. לא, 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 הייתה איזה אבן. יאללה, בסדר. רק הוא התנמם עוד פעם. קיצור, עצרתי אותו והגשתי מולי תחקרת. אז מנהל תחנה כאשר אני אמרתי לו את נצל, שהנהג מולי בזה תמיד נרדם, הוא סיפר בדיחה עליו. מי שהזמין המוני. והוא יהיה להם לכתוב, אז הוא אומר, אני במקום. אז הוא אומר, תמתין, תכף יורד לך על נוסע. אחרי ארבע שעות הוא מתעורר. ארבע שעות הוא צועק. למה היא לא מגיעה? כל התחנת צחוקים, כי אמרו לה כבר, יבוא מולי תחיל לקחת לה, הוא שר ישן שם ארבע שעות. פשוט הוא לא ישן, הנהג הזה לא ישן בכלל. לחורות. הוא בא לקחת אותי שאני 48 שעות הוא ישן כבר. כאן הפנסיה. אני חייב הייתי צעיר. זה שאחד השפיר. הוא פה. אני צעיר את בנה מהם. עכשיו אני ישן את זה. ישן צעיר. בכל אופן, צריך להיזהר. יש לי חבר, בן אדם שמסופק לו. בן אדם שהוא יודע באמת שזה בעייתי הדבר אצלו, אז שיקרא לי לשתות המגילה ובלי ברכה. למה בלי ברכה? כי הוא שומע בבית הכנסת. רק הוא מסופק אם יצא או לא. אז לאישה תקרא. למה בלי ברכה? ככה תשלים, אתה... זה מצב, בדרך כלל מצב מין את מינו, אם הוא טייס, היא טייסת. ככה זה, אלא אם כן, אתה יודע מראש, היא תעקוב טוב. זה כמו שדיברנו כבר. אם אתה יודע שהאישה היא... לא תדלג מילים, לא תחשוב באמצע על הבורקסים ועל המנות של פורים, אז תקרא לה. מציאותית זה קשה, כאילו הרב כותב וכן לברך, אבל... נכון? אנחנו רואים שהם... בלי המבחים? אני לא יודע מה איך אתה רואה. בלי המבחים? מה, איך אתה רואה? כן. קראתי להם. זה לא ידע. אז אל תברך. נגיד להם שיצחו. הם לא קוראות, הם שמרות. אז הם שמרות את הסופר. הם מתייסו להם. יש מאוד מה שאתה רוצה לסמוך על זה כאילו שהם יוצאים. כן. אבל כל השמחה שהרב אומר שאדם יברך לאנשים שקוראות, שהם כן עוקבות והם כן ישמעו מילה במילה. בדרך כלל, לא. ההבדל הוא, דיברנו על זה ביום ראשון, ההבדל הוא שבזמנה, כמו לה בנשפן, אז אנשים לא היו קשיבות בכלל. כי הם לא ידעו. הם לא יודעות לקרוא. היום הם יודעות לקרוא. בסדר. זה הסמכה. הם יודעות לקרוא, לכן אז... הם יודעות לקרוא, אז היא שמה את התעקוב. בסדר, נברך. אם היא לא עוקבת, אז אין הבדל, אני אמרתי לך. נותן לכל אחת מחומש, יושבת וזה, אבל לפעמים פתאום צריך לקרוא. לא אמרת מילה, לא אמרתי לה, שימו לב. פתאום, איך? לא, דילגת את מילה, תשים לב. תבדוק את זה. מתוך החמישייה ששומעות, כן, אני אחת תשים לב. אחת תשים לב. כל פעם אחת אחרת. לא, אני אומר, כל אחת כשעצמה, סתם, התינוק זז פה טיפה, אז אם הוא מבט... בשביל מה קוראים לאישה? בשביל שישגיע את התינוק? בגלל זה היא לא באה של הכנסת. מה לעשות? למה היא לא באה? עושה רוטציה. בבית זה ככה תמיד. למה בבית? אז שתלך למניין של קרבות נשים. אין בן תרשיש. זה השאלה אני. לא, פה אין קרבות נשים. יש בן תרשיש. לא, חוץ מזה. זה פתאום, זה... זה אביר ביטה. יש... עכשיו מה זה?
יש דוד... שחד שלכם. דוד עושה. נכון? דוד עושה. לא, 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 שחד. אה, בבית שלנו. אני עשה? אני אבחיר אותם כל חברת, אז הם תצבנות עליי כל פעם. למה, זה יעזור לך? כל חברת יחיה לחוק חדש. למה, תעזור את... זה יעזור להפחיר אותם. שם מלא קורים. מי שאוכל את זה לרבה, אסור לשמת האומינה. יש בעיה, הוא מבין מהר. מי? הרב בנימין. אל תגידו שמות, מי שרוצה יבוא לשמוע. אני לא צריך כל אחד. באדם רוצה לשמוע. עוד פעם, באדם... צודק. יש לי זהר. נכון. נכון, זה שובר ליחות, מונחים בעבר. כלי זהר בשבוד ה... לא, אני לא מצד המהירות, לא מצד ה... בסדר, לא משנה, אתה מי ש... אנשים שיש כאלה שקוראים מהירות לא מרגישים גם ש... קוראים מהירות. אתה לא... הוא ידעים מהירות, זה מהירות, זה מהירות. לא תשמע אותו. טוב, זהו, אתה יודע מה, לא משנה מי קורה שם, יש שם טרור משהו לשם. אז לא כדאי בכלל לשבת שם, זה איפה. לא משנה מי קורה. בסדר, דברים ידועים, אפשר לשמוע את ההקלטות של שנה שעברה, גם כן אותם הדברים. בסדר, אנחנו בהלכה ד' מה? גם הקדושי שנה הבאה, אנחנו באים. ועוד אחת נוכל, כאילו אחורים. כבוד הציבור. לא ידוע לי. בבוקר הפחת משהו בנה. לא אפשר לי כלום בישיבה. הנה, עכשיו לי בעצם. מה נקשתי? אנחנו פה לא עושים גיון. לא פה, אבל אצלנו. לכן יש קורה, מי שקורה בלילה, יותר בלילה. בבוקר. ציון. ציון קורה בבוקר. אבל הוא קורא רק בשבע וחצי, לא מנץ. לא, שיש... מנץ, דוד. מי קורא? מנץ, מנץ. מי קורא בזה שבת? דוד, דוד. מנץ, שנה שמה, מי קנה, מי קרא, אולי גבר. לא, דוד, זה קורא. לא, בלילה הוא קורא בלילה, בבוקר לא זה מנץ. לא, הוא קורא בלילה. הוא קורא מנץ, ובשבע וחצי. ציר קורא בלילה. דוד רואה, נקרא. יכול להיות, אנחנו רוצים שרה לקרוא. זה מה, הוא בא מירושלים, אני בא מאשדוד. אבל הוא בא בלילה. הוא קורא בעיה, טוב, תדוק. תמיד קוראים עוד איזה. טוב, סעיף ד' אתה רוצה לדבר פה? חמודי, תודה. אתה קורא את המגילה, אתה צריך לראות את הלכות מעומד. מלב אל בסוף. אפילו הוא קורא... אני אהיה בישיבה, אני אבדוק את זה. בבוקר? אני אבדוק את זה, אם כן, אני אגיד לך. גם שבפורים טוב יתפרס עליהם, נכון? הקורא את המגילה. הקורא את המגילה צריך לברך ברכות מעומד בין בתחילה ובין בסוף. אפילו הוא קורא יחיד בביתו. אבל קריאתה אינה צריכה מעומד, ורק להשליח ציבור קורא מעומד מפני כמובן ציבור. וצריך להיות פושט אותה כולה, ואחר כך לברך ברכות מעומד. מי הוא מאחר שזה פושט ומורך בעודו עומד, צריך שיהיה לפניו בימה או כיסא שתונו אוכל עליו המגילה, ולא תהיה נקררת בארץ. כן. מגן אברהם למד שמגילה, הברכה של המגילה זה כמו ברכת המצוות, וברכת המצוות רגילים לעמוד, כמו שאנחנו עומדים בברכה של ספירת העומר. אבל שם יש לימוד מיוחד. מה? בחלק חמש בכמה. נכון. איתנו שם חמש מצוות. ברכת הלבנה. זה לא שפרה, הוא תאמין. מזה לומדים לעוד כמה מצוות, לכל ברכת המצוות. מה? גם נכון, זה השבע. אבל פורים זה לא מדורייתו. טוב, זה דעת המגן אברהם. הרב כותב, הרב בחזון עובדיה כותב, יש נוהגים שהקהל עומד, יש נוהגים שהקהל יושב, שינהגו כמנהג המקום. זה לא מעכב. מה שכן מעכב זה השליח ציבור. שליח ציבור צריך להיזהר לעמוד, כיוון שזה כבוד הציבור. לא לשבת. שליח ציבור כל הזמן, כל הקריאה. מה שכן, מהארי עייש, בביאור הלכה מביא אותו, שהוא כותב שיש הבדל בין קריאת התורה לבין קריאת המגילה. קריאת התורה, מה שהשליח ציבור עומד, זה מפני כבוד, זה מפני שהתורה, מפני כבוד התורה צריך לעמוד. זאת אומרת, שליח ציבור שהוא עייף, או שהוא מבוגר וקשה לו לעמוד בקריאת התורה, אז שיחליפו אותו. אין כזה דבר שיקרה בישיבה. אבל קריאת המגילה, אם אדם, הקורא לא מרגיש טוב, או שהקורא הוא מבוגר, והציבור רוצים לשמוע דווקא אותו,
אז תדע לך, קריאת מגילה יכול להשליח ציבור לשבת אם הציבור מוחל על כבודו. כי בקריאת מגילה זה לא מצד כבוד תורה, זה מצד כבוד הציבור. ואם הציבור מסכימים, בבקשה שיישב. אז זה כמו בבית, בבית יכול כל... אז גם בבית, יכול לקרוא בישיבה, נכון. הקריאה תהיה בישיבה. צריך, זה מילה קצת יותר. שמה? לא, הוא כותב שמי שנהגו ככה, נהג ככה, מי שנהגו ככה. אבל הוא אומר, המילה... מקום שנהגו לעמוד, שיעמדו. יעמדו בברכות. גם כשאתה קורא לנשים, שיעמדו בברכות. אחר הרב כותב. כלומר, הרב כותב לעמוד או לא לעמוד? הוא לא אומר, מנהר על הרב פשטה. זה פה הרב כותב שיותר נכון... זה, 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 מנהג בבגדד היה שעומדים. שעת הברכות עומדים. טוב, הלאה, סעיף אי, חבר. מי ששכח ולא ברך שהחיינו, אם נזכר אחר שהתחיל ברך במקום שנזכר. בסופי הקטן מקבציאל העליתי, ואם לא נזכר עד אחר שכבר קרה גם פסוק עשרת בני המן, אף על פי שעדיין לא גמר כל המגילה, לא יברך שהחיינו שם במקום שנזכר. למה? מה ישנה? שכח ולומר, כיוון שעיקר הנס כבר היה מה שהם נתלו. עשרת בני האמן נתלו. אלה היו כמה ראשי ממשלות. אז האמן, אשרו, היה לו רוב בניו, 208 בנים. 208 בנים? רוב בניו, ורוב. ואב, ריש בית, בית. ו... ולבני הפילג שיש. שיש וכרס אחד אמר. לא, היה, היה לו שיבה. מה שמו וזכרו זה היה ש... היה לו, והוא, תראו, זה סתם הרעיון של מגילת אסתר, הרעיון של מגילת אסתר זה, הכל הלך לפי התוכנית, אבל בדיוק הפוך מהתוכנית. זה הרעיון, תראו, אמן, כתוב, אמן נקרא מהומן. למה נקרא שמו מהומן? כי אמן עשה מהומה בעולם. הוא, ביום שבשתי לא רצתה לבוא, אז לא חשבון, אולי נדבר על זה בהמשך השבוע. כשביום השביעי כתוב לב המלך ביין, אמר לי מהומן, בזתה, חרונה, בכתבה, בכתבה, זתה וחרקס, כן, תביאו את ושתי. לא רוצה לבוא, אז ביאמר ממוכן, לא על המלך לבדו, קח אותה, תשלח אותה לכל הרוחות. למה המן עשה את זה? כי המן רצה להכניס לשם את הבת שלו, זאת היא הבת ששפחה עליו את הביב של השפחיל, והוא רצה להכניס שם את הבת שלו, ואז הוא יגיד, אחות לנו בבית המלך, הנה, הבת שלי, אני מחותם של המלך, הבת שלי נמצאת שם אצל הזה, הוא, המלך הוא חתן שלו, ככה יוצא, המלך חתן של אמן, הוא מרחמים שליטה, זה אמן. זה, בכל אופן, ככה הוא מעשה. מה הוא מעשה בשביל זה? תראו איזה רעיון, איזה מהומה בעולם. הוא אומר לאחשוורוש, ויקבצו, את כל הנערות, לכו תביאו מכל המדינות של אחשוורוש, מכל נערה, את כל נערה, מכל המדינות וזה, תביאו למלך, בבוקר היא באה, בערב היא באה, בבוקר היא שווה. שמה הוא עשה את כל המהומה? לכן הוא נקרא מהומן, למהומן. עשה מהומה בעולם. בשביל מה כל המהומה הזאת? בשביל שיכנס לשם את הבת שלו. בסוף מי נכנס? אסתר. אם הוא לא היה עושה את המהומה הזאת, אסתר לא הייתה נכנסת. אם הוא היה עושה פלקטים, מי שרוצה להיות חתן של המלך, בכבוד שיביא את הבת שלו לפה. מי שרוצה שהבת שלו תהיה קלה, שהמלך יהיה לו חתן. אף אחד לא היה, אסתר הייתה באה לשם, חלומות הלילה, היא לא הייתה מגיעה לשם. אבל הוא עשה שיביאו בכוח, אין כזה דבר, שיביאו שוטרים, אם אתם יודעים שיש איזה נערה, תביאו למלך. אז אין מה לעשות, אז בהגיע טוב אסתר ותביא חרי, אז היא הייתה צריכה להגיע. אז כל זה קרה בשביל שהוא יבוא. עכשיו, אחר כך זה עובד ככה, הכל לפי התוכנית. אבל בדיוק ההפך. אחר כך, המן
מתנשא, אומר, בואו, רצה להשמיד, להרוג, לאבד את כל היהודים מן עב ועד זקן, כל הלך לפי התוכנית, בסופו של דבר תלו אותו. אמן בן המלך לתלות את מרדכי, להגיד למלך לתלות את מרדכי, תלו אותו. הכל הולך ככה, בצורה כזאת. חילק את כל הבנים שלו, בכל ממשלה, בכל מדינה, שישים שם, פה יהיה שר החוץ, פה יהיה שר הפנים, פה יהיה שר הנעליים, שבכל מקום שיהיה איזה שר, ובסופו של דבר, תלו אותו ואת בניו על העץ. אז זה... עיקר הנס, מה שבן ישחי כותב, עיקר הנס היה אחרי שתלו אותו ואת הבנים שלו. אבל הרב עובדיה כותב, שגם בפסוק, עד הפסוק האחרון, אם הוא נזכר שהוא לא בערך שהחיינו, יכול לברך שהחיינו. למה? כמו שכבר דיברנו בשנים שעברו, כל המגילה, אין פסוק שנכתב סתם במגילה. הפסוק האחרון במגילה כתוב, בכל מעשה תוקפו וגבורתו ופרשת גדולת מרדכי. אשר גדולו המלך, אלו הם כתובים, ספר דברי הימים. בשביל מה צריך להגיד לך את זה? כדי שתדע. אם חשבת שבאת לקרוא פה איזה סיפור יפה, אז לך לארכיון שם בטהרן ותחפש שם את הספרים של אחשוורוש. פה המגילה היא לא באה לספר סיפור יוחנן. זה לא סיפורים. פה כל פסוק הוא נכתב בשביל נס. כל מעשה תוקפו גבורתו ופרשת גדולת מרדכי, מה שלא קשור לנס, זה כתוב שם, בדברי הימים, בפרס. כאן מה שכתוב זה נטו לשם הנס. הכל נכתב לשם נס. אין פסוק שנכתב במגילה שלא לשם נס. כבר דיברנו על זה בשנים שעברו, אולי בעזרת השם בשיעורים, עוד נדבר על זה, מחר ומחרתיים. יש ב... בן ישחי מביא מה שכתוב במגילה, שעודם מדברים עמו, וסריסי המלך הגיעו, ויבהילו להביא את המן, אל המשטר שעשתה אסתר. אני חושב, מה צריך להגיד, ויבהילו להביא את המן? מה זה חשוב לי? צריך להגיד לי, אתה רוצה לספר לי על הנס, שנייה, עודם מדברים עמו, סריסי המלך הגיעו, להביא את המן, אל המשטר שעשתה אסתר. מה אתה צריך להגיד לי, ויבהילו, עודם, מה היה המן? איפה אתה הולך? מה קרה? מה זה חשוב לי להגיד לנס? שקדשו את המן, אני יודע שקדשו אותו, הוא כבר נדחף אל ביתו אבל בחפירוש. תמיד הרי הוא, אחרי שקיבל את השליחתא הזאת על הפרצוף שלו, אז הוא כבר הולך, נדחף אל ביתו, אבל בחפירוש, למה הוא היה הולך עם הבגדים שלו, הולך לסחוב את מרדכי, פתאום הוא קיבל כזה מנה של בשמים על, על הבגדים שלו, אז הוא הולך, זה לא הולך טוב לאנשים. אז זה דוחף אותו לפה, אוף, תלך מפה, כבר איזה ריח יש לך, וזה דוחף אותו לצד השני, והוא היה כמו כדורגל, הולך מפה לפה, והאמן נדחף את ביתו, נדחף. ודוחפים אותו, תלך. אז אני כבר יודע שהוא כבר היה ככה, כבר מצ'ומק. מה אתה צריך להגיד, העודם מדברים עם אובה, יבהילו. מה הבהלה הזאת? אז בן ישחי מביא, אפלה ופלא, הוא כותב ככה. הרי אסתר, כשהיא הגיעה, אנחנו אומרים, למנצח על ילד השחר, מזמור לדוד, אלי אלי, למה זה אותני? רחוק משועתי דברי שהרגתי. אז הגמרא אומרת, למה היא אמרה אלי אלי, למה זה אותני? כיוון שהגיעה לבית הצלמים, אמרה אלי אלי, למה זה אותני? והיא הרגישה שסרה ממנה רוח הקודש. אז היא התחילה לפחד. ושמע, עכשיו מה אני אעשה? אמרה אלי אלי, למה זה אותני? עד אז, שרתה עליה רוח הקודש. אז היא, ותלבש אסתר מלכות. מה זה ותלבש אסתר מלכות? שהלכה בכוח. הצום הזה שהלכה הייתה בטוחה, אני הולכת, נכון, מסכנת את עצמה, אבל ותלבש אסתר מלכות, אבל תעמוד בחצר בית המלך החיצונה, כשהגיעה לבית הצלמים, אחרי שכל העבודה זרה, הסתלקה ממנה רוח הקודש, כיוון שאין השכינה שורה במקום שיש עבודה זרה. כמו שכתוב אצל משה רבנו, שרבנו אומר לאחשוורוש, קצאתי את העיר, אפרוס את כפיי, לאמר לפרעה, קצאתי את העיר, אפרוס את כפיי אל השם. פה בארץ מצרים אני לא יכול להתפלל, מצרים מלאה גילולים, מלאה עבודה זרה. כשאני אצא החוצה, שם אין עבודה זרה, אני יכול להתפלל. אז ככה גם היה אצל אסתר. אז אסתר ידעה, מפה לא תצמח הישועה. מקום שיש עבודה זרה, אני לא יכול להצמיח הישועה. טוב היא הגיעה, באמת הקדוש ברוך הוא עשה לה נס, כתוב שלח את המלאך גבריאל, שלושה מלאכים. אחד, זקף את קומתה. ככה שלי. מתחת, הייתה כזו כפופה, שלושה ימים בצום, לא אוכלת. זקף את קומתה, אחד ככה עשה עליה לבוש, עשה עליה ככה פנים שיהיה לה חן. והשלישי, העריך לה את היד, שהיא הייתה יכולה לגוע בשרביט של המלך. שלושה מלאכים באו לה, והיא נגעה,
אחשורוש יושב פתח בית המלך, בית עבד המלכות, רואה אותה ותישא חן בעיניו. טוב, מה היא תעשה עכשיו? אז היא עשתה ככה, אמרה ריבונו של עולם, אחשורוש, אני צריכה לדבר איתך. אבל איפה? היא יודעת, פה אני לא יכולה לדבר איתו, כי הארמון שלו מלא עבודה זרה. הכי טוב שיבוא אליי. יבוא אליי, איפה שאני יארח אותו אצלי, אני אעיף משם את כל העבודות זרות, ושם אני יכולה לזה. טוב, ככה היא עשתה. אבל מה אתה בא אליי? תגיד, מה אתה רוצה? תגידי. לא, יש לי משתה, יש לי סעודה. אז טוב, אז הוא צריך לבוא אליה. הוא בא, אבל האדון, המן, גם הגיע. והמן, כתוב, למה מרדכי לא רצה להשתחוות להמן? כי פה היה לו סמן של עבודה זרה. אז ביום הראשון, כשהמן הגיע, אסתר לא יכולה לבקש מאחשוורוש, כי נמכרנו אני ועמי להשמיד, להרוג ולאבד. כי עוד הפעם, יש פה עבודה זרה. השכינה לא שורה, כמו ששם השכינה לא שרתה, גם פה השכינה לא שורה. אז אחשוורוש שואל אותה, מה לך אסתר המלכה? מה בקשתך? מה היא תגיד? השכינה לא פה. הרי הוא אחר, יבוא המלך והמן, אם מצאתי חן בעיניו, יבוא גם מחר. ומחר אני אעשה כדבר המלך. אמרה, ריבונו, השם יעזור. למחרת, אז צמחה ישועה. אחשוורוש אמר להמן, לך תרכיב את מרדכי. אז הוא הולך מרכיב את מרדכי. אז הוא לא לקח את הסמן של העבודה זרה, זה לא כבוד לעבודה זרה שהוא ילבש את העבודה זרה ויסחב את מרדכי. אז הוא ישאיר את הבגדים שלו, את בגדי המלכות שלו, ישאיר אותם בבית. את העבודה זרה שלו ישאיר בבית, והוא הולך סוחב את מרדכי. ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו. סיים את המסלול, הלך ככה בכל העיר, ואתם יודעים שהבן ישחי אומר, איך זה שהוא הגיע ליד הבית. אז הוא אומר, ככה יעשה לאיש אשר המלך. מה, הבת שלו לא מכירה שזה הכל של אבא שלה? איך זה שהיא טועה? הגמרא אומרת שאחד הדברים שאדם לא יכול לזייף זה קול של בן אדם, קול, זה הקול שלי, ואתה לא יכול לזייף אותו. אז איך הבת שלו לא מכירה את אבא שלה, לא מכירה את הקול שלו? אז הוא אומר, זה האמן זה, הוציא את הגרון שלו, כל העיר שם הוא צועק, ככה יעשה לאיש אשר המלך. כבר כשהגיע עליין הבית שלו היה לו קול של איזה קרפדה, אני יודע מה היה לו, כבר לא שומעים אותו, זה לא הקול שלו. אז היא לא הכירה אותו, היא חשבה שזה הקול של מרדכי. אז היא שפכה עליו. אז הוא נכנס לבית, רוצה להחליף את הבגדים שלו, סריסי המלך הגיעו, ויבהילו להביא את המן. אל תשים את הבגדים שלך, עוד לא שם את הבגדים שלו. נשאר עם הבגדים שלו, אלה הראשונים, בלי הסמן של העבודה זרה, והביאו אותו. עכשיו, כשאסתר ראתה שהוא הגיע עם בגדים אחרים, פשט את בגדיו ולבש בגדים אחרים. אומרת, יופי, היום, זה היום עשה השם, נגיד לה נשמחה בשעותו. היום אני יודעת, היום אני אוכל לו. ואז באמת, ככה היה. לכן, הנס פה, ויבהילו להביא את המן, זה גם חלק מהנס. שהצליחו להביא אותו בבהלה, והוא לא הספיק לשים את הפסל שלו, את העבודה זרה שלו, ממילא שרתה עליו שכינה, ויכלה, יכול תוכל. אז כל הפסוקים במגילה, הם נכתבו לשם נס. לכן צריך להיזהר, כמו שלמדנו, אדם צריך להיזהר, לא לפספס פסוקים, לא לאבד מילים, כי כל פסוק חשוב לנס. גם אם נראה לך שזה סתם, בשביל ככה להוסיף רקע, שהסיפור יהיה יפה, תשמע, אם יהיה כתוב, עודם מדברים עמו וסריסי המלך הגיעו להביא את המן. לא, פתאום אתה כותב, סריסי המלך ויבהילו, זה נראה יפה. זה גם נראה יפה, אבל גם הנס היה יפה. לכן צריך לדקדק בכל מילה. מה קורה הרב אם הבעל קורא לו מרביץ, ואתה לא מספיק לעמוד בקדם, לא? מה זה מרביץ? מה, הוא קורא מהם? בעיניים? בעיניים. גם בעיניים אתה גם רוצה לקרוא, אם זה מגילה כשרה, אתה גם רוצה לקרוא. שמה אתה צריך לקרוא? אתה תקרא לבד או של... ברוב עמדרת מלך. ברוב עמדרת מלך. אם אתה קורא לבד, אז אתה קורא לבד. אין לך את המצווה הזאת של ברוב עם. יש מצווה לעשות את המצווה ברוב עם, ביחד עם כולם. כשאתה קורא לבד, אז אתה קורא לבד. אתה לא קורא ביחד עם כולם. אבל כשאתה שומע אותו, אז זה נקרא שאתה קורא ביחד עם כולם. כי כולם יש להם דין של שומע כעונה. אז כולם ביחד שומע כעונה. זה גם מספיק שכל אחד ישמע קצת מהמילה, אז כולם ביחד. אז אמרנו עכשיו שצריך לשמוע הכל, מילה אחת לא שומעת אז לא טוב. איך הגעת עכשיו לקצת? כולם ביחד, לא, אני לא. זה רק כאלה לא משתמעים. שתיים, שניים אני לא יכול לשמוע. לא רק כאלה. אני אומר, כולם שומעים משהו, כולם ביחד שמעו את כל המילה ביחד. כמו שהוא אומר מקודם, כן, שזו כבר נרדם. הלאה, תמנם.
רק בודק אם אפשר לשמוע על התנמלות. טוב. אפשר. הלו. לא, זה אי אפשר. כל אחד צריך לשמוע, כל אחד לבד. תיקח שני אנשים לזה. היה איזה, כמצן, איזה עני אחד, שבא לאסוף כסף. נכנס לאיזה בית של עשיר, העשיר הזה כמצן, לא רוצה לתת לו כלום. העני הזה יצא, בירך אותו, אמר לו, הלוואי שאתה וכל החברים שלך תחיו עד 120 שנה. הוא שמע ככה, בוא, אני נותן לך עכשיו, $500 אני נותן לך. מה, שאני לא נותן לך וכזאת ברכה אתה מברך אותי? אז זהו, אחרי שהוא קיבל את $500, שם בכיס, סגר את הרוכסה, אמר לו, תגיד לי באמת, אבל אין מה שברכת אותי, כזאת ברכה, לא נתת לך כלום. אמר לו, כמה חברים יש לך? אמר לו, 50. אמרתי לו, ברכתי שאתה והחברים שלך ביחד, כולם, 120 שנה. לא כל אחד. אז יודע, משהו. טוב. בכבוד, סעיף ור. אתה קראת, אופיר. אם יש מידה קורא מילות בקריאתו, אפילו שהן תיבות שהן מפסידים עניין הקריאה, לא יוצא ידי חובתו. מי שיש בידו מגילה שאינה כשרה, ישמע משליח ציבור אשתו. טוב, זה כבר למדנו. אדם שלא שמע מילים במגילה, גם אם הוא מבין, שמע, מה זה מעניין אותי, ארתחשסת, ויזלת, פרשנדת, שמעתי את כל המגילה שמעתי, מאיזה שתי מילים לא שמעתי, זה לא טוב, לא יצא. הכל נס אחד גדול, עוד נס ועוד נס ועוד נס. העיקר הנס זה שהכל נראה לך כזה, כאילו זה דרך הטבע. הכל נראה לך כאילו זה דרך הטבע. בשנת 3 למולכו, מישהו נכנס למושב, מה שמעתם? אחשוורוש הרג את ושתי. אמרתי, כן יהודו כל אויביך השם, שתלך לעזאזל. מה זה מעניין אותי? אחר כך, בשנת 7 למלכותו, שמעת? מקטן ותרש רצו זה, לא, לא כתוב שזה היה בשנת 7. מקטן ותרש רצו להרוג את אחשוורוש. איש, חבל שלא הצליחו. ככה אתה תגיד. אחר כך, המלך אמר שכולם צריכים להשתחוות לעמד, את מזמנים. זה לא... הכל נראה לך כאילו זה לא מעניין. אחר כך, אחרי בשנת... בשנה התשיעית, פתאום אתה מתחיל לגלות דברים. תשמע, כמה טוב היה שהוא לקח את אסתר. כמה טוב היה שבקטן ותרש רצו להרוג ומרדכי... ומרדכי תפס אותם, תפס בזמן, אם הוא לא היה תופס. עכשיו סתם ככה, חשבתם על זה פעם. כמה טוב היה שהחשברוש לא שילם מזומן למרדכי על זה שהוא הציל אותו. זה אתה שומע? אם החשברוש היה משלם מזומן למרדכי על זה שהוא הציל אותו. אחר כך, אחרי כמה שנים, כשמרדכי היה צריך, אז בלילה הוא, גם אם הייתה נודדת שנת המלך, זה לא היה עוזר כלום למרדכי. מרדכי לא כתוב בספר הזיכרונות, הוא כבר קיבל. אבל הקדוש ברוך הוא עשה ככה בכוונה תחילה, שמרדכי לא יקבל את השכר שלו, כדי שעוד כמה שנים, אז מרדכי יהיה כתוב שם בספר הזיכרונות, והוא יהיה כתוב שלא נעשה עם עוד דבר. אם יהיה כתוב שנעשה עם עוד דבר, אז תורידו אותו, מה, הוא כבר קיבל, מה אתה רוצה? תראה איך שכל דבר שזור במגילה, נראה לך שזה סתם סיפור, והכל מחושבן אפלה ופלה. תראו עוד דבר אפלה ופלה. האלשיך הקדוש כותב, בלילה ההוא נדדה שנת המלך, ויאמר להביא את ספר הזיכרונות. הוא התהפך מצד לצד, חולם חלומות שהבנים של המן מקצצים בנטיעות שם, והוא כולו כבר מלא עצבים על הבנים של המן. הוא חולם שהוא רואה את הבנים של המן בגינה שלו, בחצר גינת ביתן המלך, שהם מכסחים עם טוריה, מורידים את כל הפרחים היפים, והוא הולך אליהם. מי אמר לכם לעשות את זה? המן. המן? אבא שלנו, מה? אבא שלנו משנה למלך. אמר לו לו, שילך לכל הרועות. מה הוא יכול להגיד לך מה לעשות בחצר שלי? שעשה את זה בבית שלו. המן אמר. כן, הוא חולם ככה, מתעורר. מי בחצר? המן. המן. רק עכשיו חלמתי עליו. הנה בעל החלומות על איזה הגיע. רק עכשיו בא. אל שכה כזה שאומר, תראו, זה פלא ופלא. הוא אומר, לא יצויה, תראו, זה דברים פשוטים, צריך טיפה לחשוב על זה. לא יצויה, המן היה מגיע דקה אחרי, או דקה לפני. זאת אומרת, המן היה מגיע לפני שהחשברוש שואל, מה לעשות באיש אשר המלך חפץ ביקרו.
המן היה מגיע לפני. המלך לא היה שואל. המלך היה שואל את המן, תגיד לי, מה אתה אומר? מרדכי כתוב פה, מה לעשות איתו? המן היה יודע, כבר זה מרדכי. מה יש לדבר? לא לעשות איתו כלום, הוא כבר... הוא לא היה אומר למלך לתלות. הוא יודע, עכשיו מרדכי פה משחק, אני צריך להיזהר ממנו. הוא לא היה נופל. זה, אם היה פספוס של דקה. אם החשבר, אם המן היה מגיע דקה לפני או דקה אחרי, הוא כבר היה יודע, מדובר פה במרדכי, החשברוש לא היה שואל אותו, או שהיה שואל, אבל הוא... אם הוא היה מגיע אחרי שמרדכי, אחרי ש... המלך היה שואל את, את, את היועצים שלו, מה לעשות למרדכי? והם היו אומרים לו, תשמע, בוא נעשה ככה וככה. זהו, היו אומרים לו תשובה. המן היה מגיע, המלך כבר לא היה שואל אותו. זהו, אמרנו כבר מה לעשות למרדכי. אם המן היה מגיע אחרי שהמלך היה שואל, אבל לפני שהוא נתן תשובה. והוא כבר היה שומע את שזה מרדכי. גם כן, הוא היה שומע שזה מרדכי, הוא לא היה אומר יביאו לבוש מלכות וסוס. כל זה היה לבוא בתזמון בדיוק כשאני אדע שיש פה איזה איש מסתורי, הוא עשה משהו טוב למלך, המלך רוצה להחזיר לו טובה, אבל אני לא יודע מי זה. ואז הוא יחשוב שזה הוא. אבל אם הוא היה מגיע בזמן כזה שהוא היה יכול לגלות שזה מרדכי, וזה עניין של דקות, אז הוא כבר לא היה אומר למלך לתלות את מרדכי, לא היה אומר למלך לעשות את זה למרדכי. הכל זה ככה... טוב. הלאה. שלום. סעיף זי. נוהגים אומר, הפסוקים של גאולה בכל עולם והם יש יהודים וכו', בלילה ההוא וכו', ומלכי הצד וכו', ואומרים את העולם וכו'. כשאומר פסוק בלילה ההוא, בכל עולם וניגון, מסיים תיבת המלך, בכל עולם וניגון ביותר. יש נוהגים לומר, גם כן, בפסוק עם מלכה יהודי וכו', ופה איננו לנהגו פסוק זה, לעוברו בכל רם. כן, ארבעה פסוקים של גאולה שנוהגים לומר, ומה שהוא כותב, שאומרים בלילה ההוא נדדה שנת המלך, אז הוא אומר, יסיים תיבת המלך בכל רם וניגון ביותר. הלשון קצת מטעה, כי הוא אומר, בלילה ההוא נדדה שנת המלך, ויאמר להביא את זבר הזיכרונות דברי הימים, ויהיו נקראים לפני המלך. זה סיום הפסוק. אז אם הוא אומר לסיים תיבת המלך בניגון, כאילו הוא מתכוון על המילה האחרונה. ויהיו נקראים לפני המלך. אבל באמת, העיקר להאריך במילה הראשונה, בלילה הוא נדדה שנת המלך, פה תאריך. בלילה הוא נדדה שנת המלך, ככה תאריך פה. כי נדדה שנת המלך, שנתו של מי נדדה? כביכול נדדה שנתו של מלכו של העולם, שנתו של הקדוש ברוך הוא. אז אמנם הוא אומר יסיים תיבת המלך, בכל רם וניגון ביותר, אבל העיקר זה, כך כותב רבי חיים פלאצ'י, העיקר זה להגיד בלילה הוא נדדה שנת המלך, המלך הראשון לנגן בו. לא, ויהיו נקראים לפני המלך, זה כבר חוזר בחזרה לאחשוורוש. טוב, הלכה האחרונה, דניאל. צריך לומר בתחילת 500 איש, ואת פרשדנת ואת וכולי, עשרת בן שמאי אחד ואיר בבב של ויזיידה ומיניים. טוב, שאלו רק 10 בנים. אבל לא כתוב את השמות שלהם, אלה שמות נעלמים. טוב שלא יודעים איך קראו להם. זה לא מפני עצמם. טוב. והמנהג להכות ברגליו על הקרקע שאומר שמות ועשרת בני עמד, ויש נוהגים להכות בידם על הקרקע, ואין איזה מנהג יפה, אלא ראוי להכות בסבלים שאומר רגליהם. טוב. אחר נמשיך לעשות השם. ברוך הדברים לעולם, אמן ואמן.